פאן. הוא מותג שכבר קיים שנים, הוא מותג של משחקי חשיבה. היתרון שלהם שהם מאוד צבעוניים, הם מאוד כיפים, מאוד כלילים. זאת אומרת, ילד שמשחק בהם לא מרגיש כאילו עכשיו מלמדים אותו חשבון או... אוקיי. רוב המשחקים של המותג הזה הם משחקים לשחקן יחיד, חלקם לזוג, אבל המסה העיקרית זה לשחקן יחיד. אני אעבור איתכם עכשיו משחק משחק, נורא פשוט, עניין של דקה שתיים על כל משחק ההסבר, ותוכלו לשחק. אתם רוצים? שמי גלעד, ואני משחק בהכל. זה העבודה שלי, משחקים. בארץ, הוא קיים בשתי ורסיות, בגרסה לגדולים ובגרסה לקטנים. שיש עליהם ציור של סל וכדור. נכון, זה לא נראה כל כך כמו סל, אבל השם של המשחק סוויש נגזר מהרעש הזה שנשמע כשהכדור נכנס לסל, אוקיי? פורסים 16 קלפים כאלה על השולחן, בצורה כמו שזה כאן פרוס, כמו בתמונה הזו שאתם רואים. יושבים מסביב כמה משתתפים שרוצים. המטרה למצוא סווישים. סוויש זה מצב של שניים או שלושה קלפים, שאם שמים אותם אחד על השני, הכדור נכנס לתוך סל באותו הצבע בדיוק. אתם יכולים להעביר את זה ביניכם להסתכל. תראה לנו דוגמה. אני עכשיו רוצה לכם כאן דוגמה. בוא תעזור לי, זה סוויש. אני לא יודע למה אתה מתכוון. זה סוויש. תראה לנו. יש לכם שתי הקלפים האלה? אם אני שם אותם אחד על השני, אתם רואים התאמה מוחלטת. אפשר גם שלושה, אפשר גם ארבעה, אפשר גם חמישה. עכשיו אם אני אגיע באמצע כאן, הסגול תמיד יהיה כאן. יש לזה, הצבעים יש להם חוקיות, המיקום שלהם בחק הבא. משחק כזה באקספין. הן מחוברות אחת לשנייה, אי אפשר להפריד אותן, אי אפשר להוציא כלום מבפנים, ויש את הכדורים האלה. בבסיס שלו הוא מגיע כשהוא מסודר. כל הכדורים נמצאים בתוך המסגרת מאותו צבע, כמו הדוגמה של הכתום כאן, ויש לנו מקום אחד שהוא ריק באחד הצדדים. דרך המקום הזה אנחנו בעצם מעבירים כדור מצלחת לצלחת, כשהמטרה, בהתחלה מבלגנים את הכל, המטרה לחזור למצב שכל הכדורים נמצאים בתוך המסגרות מהצבע שלהם. המשחק הוא דיני שוב, הוא משחק לשחקן יחיד, כמו הצלחת המסתובבת. הוא מגיע לכם עם קלפי אתגר. כשכאן הרעיון זה כמו במשחקי מנהלים. לוקחים את הבסיס, שאליו אנחנו קושרים את הודיני, נשים אותו לתוך הלולאה הזו. יש לכם 40 אתגרים כאלה, לא קל, יש לזה סרטוני תשובה באינטרנט, ביוטיוב, בערוץ של Think Fun, וצריך לשחרר אותו. רגע, והקלפים הם אמורים לך את המצב של הקשירה? בכל קלף יש לך את המצב של הקשירה, אין כאן פתרונות, הפתרונות הם רק בסרטונים. לגילאי 5 פלוס, את המשחקים המגניבים שלהם, שהוא מגיע... רואים איפה הקלפים שלו? הוא מגיע עם קלפי חידה, 40 קלפי חידה, מהקל אל הקשה, כשבכל קלף, מהצד אחד שלו יש את החידה, מהצד השני יש את הפתרון. אוקיי? לא. ובחידה שהם מציגים לנו, זו החידה, אוקיי? בחידה הזו הם אומרים לנו איפה אנחנו מניחים את הדמויות האדומות, שזה במקרה הזה. זה הדמויות האדומות, ככה הן מוצגות, ואנחנו חייבים להוסיף שלישייה כפולה כדי להגיע לאיזון. אוקיי, אם בחלל, משחק לשחקן יחיד, לגילאי 8 פלוס.
אמנם המון חלקים וכרטיסים והכל, אבל הכל כאן, בתוך זה. זאת אומרת, זה קופסה כזו שבנויה בצורה כזו, שנפתחת והכל בפנים. שזה עוד משהו שהם חשבו עליו. גם כאן, אני אפיל מהקו. אוקיי. מהקו מכרטיסיות, שיש להם מוחידה ופתרון. טוב, אני הצלחתי. לא. למה? לא. תכף נגיע על הקיצון, ששם אין לנו את כוח המשיכה. אנחנו צריכים לסדר את הרובוטים שלנו כמו בתמונה. אוקיי? המטרה להביא את הרובוט האדום, את האסטרונאוט בעצם, למרכז. עכשיו, בגלל שזה החלל החיצון, אם אני אקח עכשיו את הכתום הזה ואני אנסה להזיז אותו, הוא פשוט אף כי אין מה שיעצור אותו, הוא בחלל. כל צעד כאן חייב להיעצר איפשהו. אם אני לוקח את האדום, הוא יכול ללכת עד הכתום. ואחר כך, עד הסגול, הוא יגיע לאמצע. כתוב ההוראות? בוודאי, הכל כתוב. שעצי. גם זה מגיע במארז שהכרטיסים נכנסים פנימה. מאוד קל לשמור את זה. זה היה בחלק מהמפקקים. לאט לאט הם משתכללים. גם כאן, כמו במשחקים האחרים, מסדרים מצב בסיסי של המכוניות על הלוח. שכאן המטרה להוציא את המכונית האדומה משער היציאה של החניון. המשחק הזה מגיע בכמה ורסיות. זו הוורסיה הבסיסית. לאיזה גיל זה? זו הוורסיה הבסיסית שהיא לגיל 8. אוקיי? זה אחד. שזה לגילי 5 פלוס. שוב עם 40 כרטיסים. מעניין אתכם לדעת איך משחקים? בטח. בגרסה הזוגית יש לנו את הלוח הזה, שהוא מורכב משלושה חלקים. אוקיי, זה לא לוח חתיכה אחת, זה לא לוח קבוע. ויש לנו חוברת. וכרטיסים. יש לנו חוברת בסיסית שמראה לנו איך לסדר את המכוניות בהתחלה על הלוח ואת הכרטיסים האלה. הקלפים האלה זה בעצם קלפי פקודה שמחלקים אותם בין שני המשתתפים וכל אחד בתורו משתמש באחד הקלפים כדי להזיז את המכוניות. יש את הקלף שאומר כמה צעדים מותר לו ללכת, יש קלף שאומר שמותר לו לשנות את מצב הלוח שהוא מודולרי, ואז פשוט מפרקים את הלוח, ויש את הקלף שאומר שמותר לך לקחת איזה אוטו שאתה רוצה ולנסוע אותו פשוט כל הדרך עד שאתה נתקע. אז למה יש את הסודוקו בצבעים? לא? כן, כאילו. סודוקו בצבעים מורכב מ9 קוביות. אוקיי, זה לא קוביה מגורית, אי אפשר לפרק את זה, אי אפשר לסובב את זה, ולא כלום, הן קבועות. המטרה לסדר אותם על הלוח בצורה כזו שבכל טור ובכל שורה, כל צבע יופיע פעם אחת בלבד. זה המשחק שמאיר רואה. זה משחק לשני משתתפים ולא למשתתף יחיד, כמו כל המשתתפים האחרונים שראינו עד עכשיו. אוקיי, גילאי 8 פלוס. קצת מזכיר שחמט. שחמט, אבל מה? לא. זה שילוב של שחמט עם ארבע בשורה, מכירים ארבע בשורה? כן, אבל קראנו אחרי שתיים. מסדרים את המלכות, הכל כאן מלכות, זה כנראה לכבודכם. מסדרים את המלכות על הלוח. אדום על שחור ושחור על אדום, הלוח מחולק לפי צבעים. אני שחור, מי שרוצה יכול להיות אדום. הרעיון הוא שמותר לזוז עם כל אחד מהכלים מהצבע שלכם לאיזה כיוון שרוצים, כמה צעדים שרוצים, ישר ולחסום, איך שרוצים. אסור לדלג מעל כלי אחר בלוח. המטרה ליצור רצף של ארבעה מהצבע שלכם. שיש שצריך לפתור אותה. בתוך המשחק זה מגיע עם מעטפות, עם רמזים, משחקים כקבוצה מגיל 10 ומעלה,
המטרה לפתור את התעלומה. רגע, מי לא הייתה, מי הייתה בחדר מוליכה אמיתי? אולם. אולם. אותו דבר. אז בעצם חד פעמי, זה המילה. כן. זה המשחק הבא, שוקולד כבר ריבוע. חיפיף שוקולד. יש לנו את הלוח, הבסיס. וכרטיס. אוקיי? זה משחק שמלמד בעיקרון על מעגלים חשמליים. אוקיי? הוא נותן לנו כאן את המטרה, המטרה להדליק את הנורה הירוקה. הוא אומר לנו את העמדה הבסיסית של החלקים על הלוח, איזה חלקים אנחנו מוסיפים, כדי שהמעגל החשמלי ייסגר בסופו של דבר, והנורה הירוקה תדלק. זה נקרא מבוך לגובה. מבוך לגובה. מבוך לגובה. גם 8 פלוס, גם שחקן יחיד. מגיע באותה צורה. שובר גלים זה משחק שקצת מזכיר את הראצ'אוור שראינו קודם עם המכוניות. מהצד השני יש לנו את הספינות. מה שזז כאן, בניגוד לראשאוור, שבראשאוור אנחנו רק מזיזים את המכוניות על הכביש, כאן הגלים משתנים. אוקיי? אז בונים את הבסיס כמו בכרטיס. אומר לנו איך לבנות את הבסיס, איפה להציב את הספינות, והמטרה שוב להוציא את האדומה כמו בראשאוור, שזה מפריט כאן ספינה, להביא אותה למעגל.